אני בשתי מילים מציג את עצמי, אסף שלו. אני ראש מחלקת סימבה. סימבה זה ראשי תיבות של סימולציה, בקרה ואלגוריתמים. והיום אנחנו, מחלקה נמצאת תחת שטח שנקרא שטח מוע, מערכות אווירונאוטיות, בחטיבת הנדסה ורפאל. אני קצת אדבר על רפאל כדי משם לגשת לבעיות שאנחנו צריכים לפתור, נקרא לזה בעשור האחרון. טיפה אני אדבר על סימבה, על השינויים שהיא עברה, ואחר כך ניתן דוגמאות על האתגרים בפיתוח ואיך אנחנו מתמודדים איתם. טוב, אז רפאל, בוא נגיד, בשנה האחרונה עברה שינוי ארגוני והיא מתנהלת בצורה קצת שונה. היא מתנהלת, נקרא לזה, מטריצית ברמת הארגון. היום היא מורכבת משלוש חטיבות עסקיות, שהן בעצם החטיבות שמוכרות את המוצרים החוצה. בגדול זה שתי חטיבות, בוא נגיד ככה, חטיבה שהיא מה שנקרא עליונות אווירית, זה כל מה שאתם מכירים, כיפת ברזל, שרבית קסמים ועוד הרבה דברים שאי אפשר לדבר עליהם. חטיבה שמתעסקת במודיעין ותקשורת, ועוד חטיבה שהיא ים יבשה. כשבעצם כל החטיבות האלה מוכרות היום מערכות, ולא מה שהיה פעם חטיבת טילים שמכרו טיל, היום הטיל משולב הרבה פעמים בתוך מערך, ולתת לכם רמז לאיך, מה המורכבות בשנים האחרונות. במטריצה הזאת, בענך שלה, עומדות בעצם החטיבות שהן החטיבות שנותנות שירות, הן לא מוכרות מוצרים החוצה, הן בעצם נותנות שירותי הנדסה, שירותי ייצור, שירותי הרכשה לחטיבות העסקיות. ואנחנו כבר שנה מתנהלים ככה, ואני מקווה שזה הכיוון הנכון. אז ככה, מבחינת מוצרים, ככה, באוברוויו כללי, אז בכל המוצרי אוויר-אוויר מה שיש, זה נושאים של פודי תצפית והכוונה. יש לי פה לייזר? אין, לא משנה. טילי אוויר-אוויר, פצצות מתבייתות. אני מניח שחלקכם מכירים חלק מהמוצרים לפחות. כן, חביות נפט שמגיעות מדויק למטרה. בכל הנושא של היבשה, שוק מאוד חזק זה נושאים של מערכות נשק, עמדות נשק, טילי נונטט, מערכות שיבוש, פריצה של שדה מוקשים למשל. ובים גם כן מהסוגי המערכות שאנחנו מדברים עליהם, זה מרמת הטיל הבודד, מי שמכיר את ברק, ברק אחד, מערכת הגנה, דרך מערכות נשק בודדות, דרך מערכת יותר מורכבת, שזה פרוטקטור, שהיא בעצם מערכת אוטונומית שמשלבת כבר מספר מערכות, וזה כבר בעצם system of systems, כיוון שמלבד הפרוטקטור עצמו, אז יש עליו מערכת נשק ויש עליו תצפית, ויש עוד כל מיני פודי משימה שמרכיבים עליו כדי לבצע משימות כאלה ואחרות. אז זה פחות או יותר שוק המוצרים, אני לא רוצה, זה לא מצגת שיווקית, זה רק היה כדי לתת איזשהו פתיח, כדי שתבינו על המוצרים שאנחנו מפתחים, ומכאן נגזר את אותו מדד של מורכבות. עכשיו טיפה על סימבה, סימבה כמו שאמרתי זה ראשי תיבות של סימולציה, בקרה ואלגוריתמים, זו מחלקה שבעיקרון, בוא נגיד ככה, לפני עשור התחיל כמדור בקרה, תחום בקרה, אחר כך מחלקת בקרה. אני מנהל אותה כבר קרוב לחמש שנים, ואני חושב שהחלק שנוסף בחמש שנים זה הסים. תמיד היה בקרה ואלגוריתמים, אבל הבנו שחזק מאוד גם צריך להיכנס לנושא של סימולציות מערכתיות, כי עשינו סימולציות, היו סימולציות של בקרה, אבל המורכבות נמצאת, כמו שנאמר פה, לא פעם ולא פעמיים, המורכבות נמצאת בשילובים. לאו דווקא בפיתוח האלגוריתם, גם בפיתוח האלגוריתמים דרך אגב, שלא תבינו לא נכון, אבל הרבה מאוד בשילובים. מוקדי הידע המקצועיים שיש במחלקה זה נושאים של אלגוריתמי בקרה, בקרה קלאסית, כל סוגי הבקרה שאתם יכולים לדמיין לעצמכם, ואלגוריתמים של עיבודות, משערכים אופטימליים, כל מיני אלגוריתמים יוריסטיים, וגם חזק מאוד נושאי דינמיקה. כי בסוף צריך למדל דברים.
רק אגיד, זה פחות או יותר נתונים כלליים של המחלקה. בעבר פילחתי את כמה אנשים נמצאות בבקרה וכמה נמצאות באלגוריתמים וסימולציה, וגיליתי שנשים הם לא קונטרול פריק. למרות מה שחושבים, הם לא נמצאה אישה אחת בתחום בקרה. כנראה הם שומרות את זה למקומות אחרים. טוב, אז מה האתגרים בפיתוח? אני חזרתי, אבל כדאי שאני אחזור על זה בצורה מסודרת. זה מערכות שהולכות ונהיות יותר ויותר מורכבות, מעבר למערכים, וזה מביא אתגרים, בראש ובראשונה, הרבה קבוצות, קבוצות רבות מעורבות בפיתוח עם תות גבוהה ביניהם. זאת אומרת, הדוגמה שהוזכרה פה, שמואל היה עדין, הוא סגר את זה ברמת תוכנה, אלגוריתמי ומהנדס המערכת. הרבה פעמים אנחנו מגלים שבאג תוכנה מתגלה הרבה פעמים כתקלת תוכנה, תקלת אלגוריתמים, ובסוף זה מגיע לחוט ששכחו לשים בעצמה. וכשהעצמה מורכבת מאיזה 100-200 חוטים, אז תארו לעצמכם מה זה. עוד דבר שהוא מסמן, אני חושב, את ההתפתחות ב-10-20 שנה האחרונים, המרכיב המשמעותי במערכת היום, אחרי הכל, יש ברזלים, הם שוקלים הרבה, אבל המרכיב שעושה את המערכת עובדת ואת היכולות המדהימות שיש למערכות היום, זה מרכיבים של אלגוריתמים, לוגיקה, והם ממומשים בתוכנה ובקושחה, זה הדרך לממש אותם היום. מעט מאוד ממומשים במה שהיה פעם מעגלים אנלוגיים, יש עוד קצת, אבל זה עולם הולך ונעלם. מעטפות הפעולה של המערכות גדולות, הן נדרשות לבצע משימות שהן לפעמים משתנות, מורכבות, לא תמיד אותה משימה. ואחד הקשיים זה שגם לא ניתן לבדוק את ביצועי המערכת בכל המעטפת בניסויים בלבד. זאת אומרת, חלק מהמעטפת לעולם לא ייבדק, ואנחנו צריכים להגיד, לתת תשובה חכמה ולהגיד זה יעבוד. בנוסף לזה יש השפעות שנובעות מכוחות שוק, ואני חושב שבשנתיים-שלוש האחרונות זה נכון יותר מתמיד. זמני פיתוח מתקצרים, ה-time to market היום של מערכות, תראו את כיפת ברזל, כשב-2006 הייתה מלחמת לבנון, ב-2007 קיבלו החלטה, ב-2010 המערכות היום מבצעיות, 2010-2011, ואנחנו כבר שנתיים שכיפת ברזל פרוסה במקומות שונים ועובדת. זה הישג אדיר, היו אנשים שצחקו, אמרו איך יעשו את זה בזמן כזה קצר, והנה עובדה, הצליחו. השוק הוא תחרותי, בחלקים מהמוצרים יש מתח רווחים נמוך, זה אומר שאנחנו לא יכולים להפסיד על הדרך רווחיות נעשה את זה עוד פעם, גילינו משהו בסוף, נחזור להתחלה. ועוד דבר זה משהו שהוא מאפיין והוא ימשיך להיות כנראה חזק יותר, זה דרישה לעמידה בתקני איכות, בטיחות, ואני מוסיף עוד משהו, בעתיד גם במעם, זאת אומרת, זה משהו שהוא... עדיין אין תקן היום לבמם, אבל אתם יכולים להבין שלא ירחק היום וגם על זה יצטרך לשים את הדגש, לא רק על איכות, בטיחות, אלא גם על הגנה. מי שלא הבין, במם זה ביטחון מידע, סייבר. טוב, יתרונות בהפעלת השיטה. אז כמו שאמרנו, בפרויקטי פיתוח מערכתיים יש על זה יתרון אדיר, כיוון שיש הרבה קבוצות שמדברות ויש סביבה של פיתוח אחודה. פה אני צריך ללכת לסרט שלי. איפה אני הולך? פה? הנה, אני מסתדר לבד, בינתיים. ככה אני הרגשתי. יש קול? אין פה קול. טוב, נתחיל מההתחלה. Das hier ist mein Sektor. Das hier ist das wichtigste Gerät des Küstenwächters. Das Gerät, das Gerät. Überlebensradar. Mayday, mayday. Hello, can you hear us? Can you hear us? Can you... Over. We are sinking. We are sinking. Hello? This is the German Coast Guard. We are sinking. We're sinking. What are you thinking about? יש גם בעיות, מה שזה בא להמחיז, את בעיות ההבנה בין, אנחנו באים מעולמות תוכן שונים,
דובר פה על זה, הרבה פעמים דברים שנראים לנו כמהנדסי בקרה נניח, או מהנדסי אלגוריתמים טריוויאליים, לאנשים אחרים זה לא ברור, אנחנו מדברים בשפה אחרת, שפה שונה. והיכולת הזאת היא להביא את מכלול המהנדסים, או מכלול האנשים שפועלים בפרויקט לאיזושהי סביבה אחת, ובסביבה הזאת היא לעשות את ה... נקרא לזה את האינטגרציה לפני המערכת האמיתית, זה יכולת שהיא מאוד חשובה. נושא נוסף זה אפשרות לבדיקות משמעותיות בכל שלבי הטכן מ-day one עד לסיום פיתוח. בסופו של דבר, כל הפעולות האלה מביאות להתייעלות בזמן ובעלות, כשהחיסכון בזמן ובעלות הוא גם כתוצאה מייצור של קוד אוטומטי, אבל לא רק, אני לא רוצה שזה יהיה המסר, שכביכול הקוד האוטומטי, רק הקוד האוטומטי פותר, אבל יש לו נתח מאוד משמעותי. אבל לא פחות מזה, היכולת לבדוק את הטכן בכל התהליך, זה משהו שהוא מחליק ומקצר את תהליכי ההכללה. טוב, זה הטכן המסורתי המפורסם, ה-V היורד, שזה בעצם שלבי הטכן, וה-V העולה שהם שלבי הבדיקות. אנחנו, בוא נגיד ככה, אני ניסחתי את זה, אני מקווה שאנחנו באמת עומדים בניסוח הזה שלי. ניסיתי לצייר קצת את ה-V בצורה אחרת. שלבי הטכן נשארים, הם לא נעלמים. מה שקורה בדרך זה שאנחנו מנסים להכניס בדיקות משמעותיות בכל שלב בטכן ולא לחכות לשלבים האחרונים. זאת אומרת, אם בסיסטם ריקוויירמנטס אנחנו ננסה לבדוק את הדרישות כבר בשלבים ראשונים דרך סימולציה מאוד מפוששת של המערכת ולתקף את הדרישות האלה. וככה הולכים ויורדים לתוך הסאבסיסטם ריקוויירמנטס ואחר כך לתוך הדרישות הספציפיות, אם זה דרישות האלגוריתם. ואותם גם מתקפים בסימולציות פרטניות, ואחר כך כשלאט לאט מגיעים, מתחיל להתגבש גם הטכן המכני, חומרתי של המערכת, אז עובדים כבר על מדמים, מה שנקרא hardware in the loop, processor in the loop, ובסוף כמובן מגיעה המערכת האמיתית. Hopefully, כשתגיע המערכת האמיתית, ויתחילו ההרכבות של היוניטים ויחברו את היוניטים האמיתיים אחד לשני, אז יהיה לנו פחות זמן של אינטגרציה מערכתית, היא תתקצר, ולא נצטרך לעשות חזרה back to square one לדרישות. ופה יש איזשהו ציטוט מאליסה בארץ הפלאות, אי אפשר לתרגם את זה טוב לעברית, אבל that's the reason they call lessons. Because they lessen from day to day. אנחנו פשוט, הם מתמעטים מיום ליום, השיעורים. אז מה מכיל המודל? אנחנו משתדלים, עוד פעם, אני אומר שבסך הכל אני יכול להגיד שברפאל, עוד פעם, לא כולם עובדים עם כלים של סימולינק לבצע מודל בייס דיזיין, אבל במקומות שיש מודל בייס דיזיין, יש את הדברים האלה. זאת אומרת, יש קישור לדרישות, אל המודל, יש... מודלים פיזיקליים, שהם יכולים להיות מודלים אווירודינמיים, מודלים מכניים של המערכת, מודלים... אוקיי. טוב, אז אנחנו... בוא נגיד ככה, a good practice, ואנחנו עושים את זה, זה לשלב גם קטעי קוד שמפותחים, כי חלק מהקוד גם לא מיוצר בצורה אוטומטית, חלק מהקוד מפותח על ידי אנשי תוכנה. לא אלגוריתמים, אני מדבר על לוגיקות מערכתיות, דברים לפעמים שהם אפילו גוי,
אז הדברים האלה גם נכנסים בתוך המודל, משולבים בתוך המודל. כשהתוצרים בסוף זה חלק מהתוצרים, סימולציה היא תוצר. סימולציה היום היא תוצר מבחינתנו, אחד מהתוצרים של הפרויקט. וכמובן וקטורי בדיקה, סביבות הבדיקה, ובחלקים שהמודל מתורגם לקוד, אז גם קוד. עכשיו אני קצת עובר בכל זאת לקשר עם MATWORKS, כי יש את השכבה שהיא השכבה הקונספטואלית, שזה מה שדיברתי, הנושא ה-MBD על התהליך, אבל צריך בסוף את הכלים להיות מסוגלים לבצע אותו. ובמידה מסוימת יש איזושהי סינרגיה בין מה שנתנו הכלים לבין מה שהתהליך מבצע, אוקיי? לבין איך שמבצעים את התהליך. אז אם אני מסתכל, אז עוד פעם, מבחינתנו, הסביבה שבה מתבצעים כל הפעולות היא סביבת הסימולינק, סביבת המודל. זאת אומרת, זה השלב שבו מתחיל הכל. עוד פעם, זה יכול להיות סימולינק, embedded MATLAB, אני מדבר על מכלול הכלים של MATWORKS, לרשום איזשהו מודל סימולטיבי של מערכת דינמית, או לייצר איזשהו אלגוריתם. הסימולינק מודל הזה, בעצם באמצעות כלי החילול האוטומטי, אנחנו מייצרים איתו מספר, נקרא לזה נגזרות. אחד הנגזרות שאנחנו מייצרים איתו זה מה שנקרא Seal Software in the Loop, זאת אומרת, אנחנו מסוגלים לקחת את כל הסימולציה, לארוז אותה כקוד, ובעצם להריץ אותה כאקזה. הדבר הזה הוא מאוד נוח, מאפשר לנו להריץ הרצות מרובות בחוות מחשבים, ועוד פעם, אתם זוכרים שדיברתי על הבעייתיות של לבדוק את המערכות בטווח פעולה רחב, אז חלק מהמענה לזה זה פשוט להריץ. מה שאני, מושג שאני מנסה להכניס, יש שדה ניסויים ויש שדה ניסויים דיגיטלי. זה שדה הניסויים הדיגיטלי של רפאל. מעבר ל... עוד פעם, מאותו סימולינק מודל אנחנו יכולים גם לגזור קוד לתוך סימולטורים היברידיים. אחד מהם זה ה-XPC. אבל עוד פעם, אנחנו יכולים לייצא לתוך סימולטור היברידי שפותח ברפאל, ואנחנו משתמשים בזה. בעצם בסימולטור ההיברידי אנחנו מייצאים בשלבים שכבר יש, חלק מהחומרה כבר הגיע, אבל לא כל החומרה הגיעה, ואנחנו מייצרים שילובים של חלקי מערכות ובודקים בעצם חלקי מערכות, שבעצם חלקים הם מסומלצים וחלקים הם אמיתיים. נוסף לזה יש עוד בדיקה שאני חייב להגיד שהרצנו אותה בשלבים מאוד מוקדמים, ואנחנו משתמשים בה גם כן לא מעט, נקראת פיל. Processor in the loop. אנחנו משתמשים בה לשתי, בוא נגיד, בשני מקרים. במקרה אחד, כשיוצאים לדרך ורוצים לבחור מעבד. ואנחנו רוצים להיות בטוחים שהמעבד הזה יצליח לבצע את כל המשימות שמוטלות עליו. ובדרך כלל זה משימות אלגוריתמיות כבדות, אם זה עיבוד תמונה, בקרה, ניהול של כל המערכת. אנחנו פשוט בשלבים מאוד מוקדמים אנחנו מייצאים כמויות של קוד דרך, מבצעים אוטו-קודינג ומייצאים כמויות של קוד. אולי הוא לא אופטימלי בשלב הזה, אבל זה רק כדי לבדוק האם הפרוססור הזה ייתן את התשובה. ובסוף, עוד פעם, כמו שאמרתי, אנחנו מייצאים קוד גם לסביבה מבצעית. אז זו דוגמה שאני לוקח מתוך, לאחרונה פורסם, אז אני יכול קצת לדבר על זה ממש קצת, רק מה שפורסם. רפאל במקביל לכיפת ברזל פיתחה גם מערכת שנקראת קרן ברזל. זו מערכת בעיקרון שמיירטת, עתידה ליירט טילים ונשק תלול מסלול באמצעות קרן לייזר. בוא נגיד ככה, את שלבי ההיתכנות הראשונים אנחנו ביצענו בעיקר עם מערכת XPC. ומה שאתם רואים פה זה מקטע אחד של אחד מה, נקרא לזה, שלבי העקיבה של המערכת, כמו שהוא ממומש בסימולציה דיגיטלית. ואני לא אכנס פה לפרטי פרטים, אבל יש, כמו שאתם רואים, יש את בלוק האלגוריתם,
אבל מעבר לבלוק האלגוריתם יש את הדימוי, כל הדימויים של הסביבה, שבעצם האלגוריתם צריך בסופו של דבר לשמור איזשהו קו ראייה. יש פה דימוי של המטרות, יש פה דימוי של מערכות הבקרה, יש פה גם דימויים קצת יותר מפורטים אפילו של ממשקי התקשורת, כי בסוף זה סימולציה דיגיטלית שהיא מכילה את הכל. וכשעברנו למערכת הסופית, אז פשוט ניתקנו. אני אראה לכם את הדוגמאות האלה של הניתוק. אני רק רוצה לתת עוד דוגמה אחת פה בהקשר הזה של סימולציות. תסתכלו על הנתון המדהים הבא. אני חושב שהוא די מסמל את מה שקורה, מה שקרה מבחינת ההתפתחות של המחשבים. בעצם היכולת ליצור עולמות וירטואליים השתפרה מאוד ב-10-20 שנה האחרונים. עכשיו, חלק אולי יטעו ויחשבו שקיריוסיטי הוא בזבזני או זול, אבל תראו, ב-2.5 מיליארד דולר הם הצליחו גם לשלוח למאדים, ואני בטוח שהם גם החזיקו סימולציה. אז ביחס לאבטאר הם היו יעילים נראה לי. אבל זה רק בא לסמן את באמת את היכולות המדהימות שיש היום, בעצם נקרא לזה לברוא עולמות שהם וירטואליים ולתקף בצורה מאוד מאוד חזקה את המערכות. אז זו הדוגמה לסימולציה הדינמית הדיגיטלית, מה שאני הזכרתי כשדה הניסויים הדיגיטלי. מה עדיף בסוף? השלב הבא הוא לקחת ולעשות מקטעים אחרי שיש לנו סימולציה דיגיטלית וקיילנו פרמטרים, עשינו איזה שהם, בדקנו אלגוריתמים, בדקנו התכנות, זה גם לבדוק קצת עם הארדוור, ופה יש לכם דוגמה של אחד מהמרכיבים שבעצם מה שעשינו, חיברנו את אחת ממערכות הנעת קו הראייה. כל מה שמסביב לה היה וירטואלי לחלוטין, זאת אומרת, את כל העקיבה וההנאה של קו הראייה, איך זה מתבטא במרחב, סימלצנו לה, אבל בעצם איננו, בסופו של דבר, איננו חלקים אמיתיים עם האלגוריתמיקה הסופית. זאת אומרת, יש פה איזושהי יכולת ש... ואני אומר לכם, מבחינתי זה היה כמעט בלחיצת כפתור, זאת אומרת, אני עשיתי drag and drop, זאת אומרת, לקחתי את המודל שהיה לי של המערכת האלקטרומכנית שהייתה שם, זרקתי אותו והבאתי במקומו כניסות אנלוגיות, יציאות אנלוגיות, תקשורות אם היינו צריכים טיפה, והעסק רץ. וזה השלב שבעצם תיקפנו, אוקיי, יש לנו דימוי של המערכת האלקטרומכנית, בואו נראה שהמערכת האלקטרומכנית והאלגוריתמים שלנו עם דימוי של מערכות עקיבה יכול לתת את הביצועים. השלבים הבאים היו בעצם לקחת את כל המערכת ולחבר אותה אל אחרי שכל מקטע כזה בדקנו בעצמו, היה לקחת ולחבר את הכל ביחד, ומה שאתם רואים פה בעצם זה איזושהי אינטגרציה של מערכת שמבוססת על XPC target, עוד פעם אחד הכלים, או הכלי ההיברידי של MATWORKS. ובעצם מה שאתם רואים, אתם רואים את הבלוק האלגוריתם שהוא לא השתנה, הוא עבר בכל השלבים, משלב הסימולציה, דרך הסימולציות ההיברידיות, עד למימוש במחשב הסופי, במקרה הזה זה ה-PC. אבל נוסף לזה, היכולות באמת של לחבר מהר מאוד את הממשקים, לחבר ממשקים, מה שאתם רואים פה, ממשקים אנלוגיים, דיגיטליים, ערוצי תקשורת, בעצם את הכל ביצענו בסביבה הזאת. נגזרת נוספת זה אמולציה, זאת אומרת, אנחנו עכשיו כבר היינו בניסוי, קיבלנו נתוני ניסוי, אבל אנחנו לא יכולים להקליט את כל הדאטה. כמות המטריה שאפשר להקליט היא מוגבלת. ובכל זאת אנחנו רוצים להיות מסוגלים, כשאנחנו מזהים איזשהו כשל, לבוא ולהגיד איפה קרה הכשל, להסתכל פנימה. אז אחד הכלים שאנחנו משתמשים זה בעצם אמולציה. אנחנו מקליטים את האינטרפייס החיצוני של האלגוריתם, וכיוון שיש זהות בין מה בין המודל לבין מה שמומש בסוף במערכת, אז אנחנו בעצם יכולים לצלול עכשיו פנימה ולשים סקופים בתוך מה שאתם לא רואים פה, יש פה ערימות של בלוקים בפנים. אתם רואים רק את השכבה החיצונית, בעצם אנחנו צוללים לתוך השכבה הפנימית,
כי מהשכבה הפנימית לא הוצאנו נתונים החוצה. ואנחנו מגיעים בסוף לסיגנל שמצאנו שהוא היה תקין או לא תקין ומנסים לתקן אותו. זה בעצם עוד איזו אפשרות בשלבי הפיתוח, עוד פעם, אחרי הטסט, אחרי הניסוי, לחזור אחורה ולהסתכל על הנתונים. כמה זמן יש? אולי הם סובלים. טוב, אני אתן דוגמה, אני אעשה את זה קצת, אני אקצר קצת, אני אתן עוד דוגמה שאנחנו משתמשים בפיתוח בעמדות הנשק. עוד פעם, הדוגמאות שאני יכול להביא הן בלמסיות, יש דוגמאות אולי קצת יותר טובות, אבל אני מוגבל מהצד הביטחוני והעסקי. אבל בכל מקרה, זו דוגמה שאני מאוד אוהב אותה, כי עוד פעם, אני מסתכל מהרמה שלי היום כמנהל של הדברים למטה, ואני נזכר בימים שהייתי גם מהנדס, אוקיי? ואחד הדברים, אחד הקשיים הכי גדולים היה שרצינו לבדוק משהו קטן, רצינו להביא איזשהו סנסור חדש ולהכניס למערכת, רצינו לבדוק איזשהו אלגוריתם חדש בבקרה. והיינו כל הזמן מאוד מאוד כבולים, כי בסוף, בשביל הסנסור, היינו צריכים לחבר איזשהו A2D, היינו צריכים את האלקטרוני. וכדי לעשות איזשהו שינוי אלגוריתמי, היינו צריכים את איש התוכנה. ופעילות כזאת היא שמבחינתנו, לבדוק אלגוריתם זה עניין של שבוע מקסימום, הפכה להיות מין פעולה של חצי שנה, והפרויקט היה חותך את הרבה פעמים היה חותך את היוזמות האלה רק על אין לי זמן לעשות את זה, אין לי כסף לעשות את זה, ואם יש לי אנשי תוכנה פנויים, אז שיעשו את מה שהם צריכים לעשות, ולא את הרעיונות המשוגעים שלכם. ואחת הדוגמאות פה זה שלקחנו את עמדת הנשק, עשינו איזשהו ממשק גם כן עם XPC. בעצם מה שאתם רואים פה, יש את עמדת הנשק, זה הקובייה העליונה. יש תיבה אלקטרונית שבה מנוהלת כל הבקרה, והיא בעצם מקיימת את הממשקים החשמליים אל העמדה. ושם יושבת התוכנה. מה שעשינו, בנינו איזשהו עוקף בתקשורת עם LFPGA באלקטרוניקה ועקפנו למעשה את כל התוכנה, אבל עדיין אנחנו משתמשים בכל האלקטרוניקה של העמדה, וזה חשוב, כי באלקטרוניקה של העמדה יש את המגברים, יש את הדוגמים, יש את ערוצי התקשורת, יש את כל הדברים שמרכיבים אלקטרוניקה של מערכת. ובעצם אנחנו עכשיו כוח שהשתלט בצורה לא אלימה על מחשבי מערכת עמדת הנשק, ואת כל האלגוריתמים אנחנו מריצים בריל טיים ב-XPC, וזה אפשר לנו לבדוק. אנחנו ככה בעצם מתקפים, בודקים אלגוריתמים חדשים במערכות בזמן קצר עם אוברד מאוד נמוך מבחינת הפרויקט. אז זה דוגמה אחת, דוגמאות מהמודל ואיך אנחנו מפעילים את זה, בנינו גם איזה גוי קטן כדי להפעיל את זה, להזיז ימין, שמאל, דברים שבאמת הפרק זמן שאנחנו צריכים לעשות אותם הם קצרים מאוד. ועוד סיפור, זה הסיפור שאני קורא לו גלגולו של מייל, לא של קדיו מולודובסקי, מי שמכיר, מהמייל הזה בסוף נשאר משהו. מייל רוח, אולי בכל זאת אני אציג סרט קצר, או ש... בכל זאת, למי שלא מכיר, אני לא יודע כמה לא מכירים, אבל... נתפרנס על זה. טוב, זה סרט שיווקי, אבל מתוך הסרט השיווקי אני קצת אסביר. מעיל רוח, מערכת להירות איומי נונטט שנורים על טנקים. אחד מה... בוא נגיד ככה, הדברים הקשים שקרו לנו במלחמת לבנון השנייה זה... The world's first and only operational active protection system. נשק התלול מסלול שהגיע לאוכלוסייה האזרחית ונפל פה בערים. והדבר השני זה הטנקים שנפגעו ובעצם לא אפשרו תנועה, מה שנקרא תמרון חיר. Providing ultimate survivability. מערכת מעיל רוח בעצם באה לתת מענה לאיום הזה. בעצם איזשהו מיגון אקטיבי.
Trophy's state-of-the-art solution provides total defense from simultaneous multiple directions and high-elevation missile attack. Proven in operational tests, Trophy also identifies the source of hostile fire, eliminating further attack. And it maintains a very high kill probability while static and on the move. Neutralizing weapons fired from very short range, Trophy is the ideal solution for both urban and... Declared operational by the IDF, Trophy completed over 700 live field and acceptance tests. Special facilities were built for the system's qualification tests. Trophy neutralizes what were once fatal threats with minimal jet formation, residual penetration, or collateral damage. Tough. Neutralizes all types of ATRs, ATGMs, and tank heat rounds. Fully operationally deployed. עד כאן דבר המפרסם. עכשיו נעבור. אז אני חושב שהבנתם את הרעיון הכללי. יש פה מערכת שבעצם צריכה לתת הגנה בהגנה אקטיבית, לא אחרי שכבר זה פוגע, כי יש את המיגונים הריאקטיביים, אלא לפני הפגיעה. זאת אומרת שצריך להיות עם יכולת לזהות את האיום שמתקרב, להכווין עליו מיירט, ולשלוח את המיירט ולהוריד אותו. וההבדל הדק שכל זה קורה בכיפת ברזל יש סדר גודל של כמה עשרות שניות, למיל רוח יש סדר גודל של כמה עשרות מילי שניות. שלושה סדרי גודל. עכשיו, אתם יכולים לתאר לעצמכם שיש פה מערכת שיש בה שילובים, של, שילובים רבים וגם סיבוכיות. בסוף אתה צריך להיות מסוגל לבצע את המשימה הזאת באחוזי, בהסתברות גבוהה. אז ככה, ב-2006, בעצם סוף 2006, תחילת 2007, עוד פעם, הכל זה תוצאות של מלחמת לבנון השנייה. התקבלה החלטה בעצם ללכת ולפתח בפול סקייל דיבלופמנט את מעיל רוח. בהתחלה, עוד פעם, בוא נגיד ככה, מהנדסי המערכת, ראשי הפרויקטים שהכירו את התכן כמו שהם ידעו בעבר, אז עושים את מודל אביב, סימולציה זה חשוב אבל אין לנו זמן לזה, וקוד אוטומטי ממש לא, זה לא יעיל ו... יש לנו המון אלגוריתמים ותוכנה רבה וזה לא בטיחותי ועוד כל מיני סיסמאות שונות ומשונות. מה שקרה זה שב-2008 אנחנו הגשנו את ספר האלגוריתמים לאנשי התוכנה ואז הם אמרו שייקח להם משהו כמו שנתיים לפתח את זה ועוד שנה לבדוק את זה ובמשרד הביטחון פחות או יותר נגמר הכסף ב-2008. אז היה צריך איכשהו לגשר על הפער בין השנתיים-שלוש שצריך לעבוד עוד לבין היכולת לשים ניסוי ב-2009. בוא נגיד פה שיחק איזשהו סוג של, אני לא קורא לזה ממש מזל, כי בתהליכי העבודה שלנו אמרתי, תמיד הייתה הקפדה על בניית סימולציות, והמודלים, מודלי הבקרה היו ממודלים עד לפרט האחרון. כי אנחנו היינו צריכים לבדוק את זה, זה לא בגלל שרצינו ל... זאת אומרת, אם היו מאפשרים לנו מלכתחילה לייצר קוד, היינו גם מייצרים קוד, אבל הסיבה העיקרית שבראש ובראשונה זה נכתב, זה כדי לבדוק עד הפרט האחרון את האלגוריתמים האלה. ומאחר והייתה סימולציה טובה, ומאחר והיו אלגוריתמים שהם ברובם הגדול כבר היו בעצם ממודלים, אז לקח משהו כמו חצי שנה לבצע את ההתאמות מול תוכנה, שזה ICD, ובעצם... חילול, שתילה בתוך המערכות ובדיקה. זאת אומרת, זה חצי שנה אני כולל גם את זמן הבדיקה. זהו, ב-2009 התבצע ניסוי מערכתי מסכם. היה ניסוי מאוד מוצלח. באמת אחד הניסויים המוצלחים ביותר שראו. תעזבו את זה שהיו 100% עירוץ. זה נתון יפה כשלעצמו, אבל שאף אחד לא יחשוב שלא היו בעיות בניסוי הזה. וגילו דברים בניסוי הזה. ואחד הדברים המדהימים היו שבעיות שנתקלו בהם בבוקר, נשלחה דאטה ברשת הרפאלית
למכון דוד. הדאטה הזאת נותחה בתוך הסימולטורים. נמצאו מענים, אלגוריתמים. המענים הוכנסו בתוך המודל. המודל חולה לקוד. אותו קוד הוא רץ בלילה על הסימולטור ונמצא שעושה את העבודה. נשלח ברשת הרפאלית בלילה, נטען במערכת, בבוקר התקלה טופלה. זאת אומרת, היה פה באמת, אחד הדברים שציין ראש הפרויקט בזמנו זה שהיכולת באמת לבצע את התיקונים האלה ולהיות בטוח שאתה, כי תמיד עושים תיקונים, בכל ניסוי עושים תיקונים. זה נתן, באמת הוא הרגיש שפה ניתן לו יתרון מאוד גדול. וזהו, וכל השאר הוא סיפור עכשיו, כי בסך הכל המערכת מבצעית, כבר עשתה מספר עירותים מבצעיים ומתפקדת בצבא. כמה, מה שאתם רואים פה, ניסיתי בסביבות 2012, הסתכלתי קצת ובדקתי שנות אדם במחלקה שעושות MDD, והסתכלתי ביחס ל-2006, וגיליתי שיש עלייה מאוד גדולה. זה גם בעקבות פרויקטים חדשים שנכנסו, וכל הפרויקטים החדשים שנכנסים, אנחנו מבצעים אותם כך. אתם רואים גם שיש זנב קצר. הזנב הקצר של שנות אדם שבמחלקה שהם לא עושות MBD קשורים לנושא של legacy code. במערכות הישנות שפותח קוד לא בשיטות של קוד אוטומטי ולא מגובה בסימולציה, אז נשאר לנו סדר גודל של 20% שהוא legacy code. אני יכול להגיד שגם פה אנחנו כבר מקצרים את הזנב הזה, יש לנו תוכנית, בוא נגיד, לקיצוץ הזנב עד, אני מקווה עד 2015 לא יישאר זנב. זהו. ככה לסיכום, השיטה מוכחת כיעילה, הן בהיבט איכות התוצרים והן בהיבט של קיצור זמני הפיתוח והעלות. עוד פעם, אחד מהיתרונות שאני רואה כמנהל מחלקה של מחלקת פיתוח של אלגוריתמים, זה היכולת בעצם לעשות איזה סוג של דיקאפלינג. הקאפלינג בין הקבוצות השונות הוא במערכים כאלה הוא מאוד הדוק, והיכולת מדי פעם לעשות דיקאפלינג מאוד חשוב. בשונה משנים קודמות שהצגתי, אז השנה אני כבר יכול להגיד, וזה כבר שנתיים שיש לנו את זה, במחלקה בעצם הגדרנו תהליך פיתוח שנשען על התובנות האלה, ואנחנו מיישמים אותו. הוזכר פה, ואני חושב שאי אפשר שלא להתייחס, זה מגדיר גם את המרכזיות של הסימולציה בתהליך, ואמרתי לכם שאיפשהו לפני 3 שנים הבנו שאנחנו צריכים להוסיף את הסים לשם של המחלקה, וזה משהו שהוא הולך היום ברפאל חזק מאוד, נושא הסימולציות, לא זזים בלי סימולציות, אוקיי? ורחלי, שאני רואה אותה פה גם כן, ראש תחום סימולציות, ניתן הרצאה בעניין, וככה זה עובד. זהו, עוד דבר שדורש התייחסות קלה, זה הנושא של תחומי אחריות. מהנדסי אלגוריתמים, מהנדסי בקרה כבר לא יושבים רק בחדר שלהם ועושים אלגוריתמים, אלא האלגוריתמים האלה בעצם מיוצאים למערכת, ויש להם אחריות גם בעצם במידה מסוימת על קוד. זה יוצר, פעם אחת זה יוצר דברים טובים, מצד שני זה יוצר קצת חיכוכים, רמות מנהלות נדרשות לטפל בזה, ועוד פעם, ברפאל נמצאו האיזונים המתאימים, אבל זה משהו שהוא למאמצי השיטה יצטרכו להתמודד איתו.